שלום, קוראים לי שרה מדר. אני הגעתי לכנס של אהבת עולם, מאוד מאוד מרוגשת. אני רוצה להגיד שאהבת עולם הביאה לי המון בחיים, כי לפני זה הבן שלי שעברנו הרבה איתו ממש, וכבר לא ידענו כמה כאב וכמה דמעות וכמה זה, וכשנכנסתי לאהבת עולם אז פתאום זה נתן לי כל כך הרבה תובנה הבנה וסיפוק גם בחיים שלי. הרגשתי שאני לא אשמה, שאני פשוט לא הבנתי את הלשון שלו, את הכאב שלו, ומאז שיכולתי לדבר איתו ולהתקדם איתו, וזה בכלל אחרת ולא חלמתי שזה יהיה ככה. אז ממש אהבת עולם הביא לי המון, ואני רק יכולה להמליץ מכל הלב שמי שבא ומצטרף ותואם מה זה אהבת עולם ירוויח, רק ירוויח ממש.